יש כמה גמרות שלמדנו בקידושין דף למד עמוד א' ולמד עמוד ב' שקשורים בדף 3 בגמרה שלכם, שקשורים לתלמוד תורה ואיך וכמה אני צריך ללמוד תורה. תנו רבנן, למדנו בברייתא, literally החכמים למדו בברייתא, ואני יודע שכל פעם שאני רואה תנו רבנן זה התחלת עניין חדש, new topic, וזה מתחיל עם ברייתא. כתוב בברייתא ושיננתם, לומדים את זה מהתורה, ושיננתם לבניך, זה גם כן מפרשה הראשונה של קריאת שמע, כתוב היו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, הדברים האלה זה לימוד תורה, המצוות שבתורה, צריך להיות על לבביך, צריכים לדעת אותם, להבין אותם, ושיננתם לבניך, literally צריכים ללמד את זה, מהמילה משנה, צריכים ללמד את זה לבנים שלך, כדי שידע את זה מאוד טוב, ידע את זה בעל פה. Okay? ושיננתם, אומרת הגמרא, מה אני לומד מהמילה ושיננתם? כמו שיניים, שזה חד, שיהיו דברי תורה מחודדים בפיך. זאת אומרת, הגמרא אומרת, למה לא כתוב ולימדתם? למה לא כתוב ותלמדתם? לא כתוב ושיננתם בלשון של משנה, כדי להגיד לי שלא רק צריכים ללמוד וללמד, אלא צריכים להיות מחודדים, sharp, כמו שיניים. התורה צריך לדעת את זה מאוד טוב, לדעת את זה sharply, בפיך, בפה שלך, בלב שלך. How well do you have to know it? שאם ישאל לך אדם דבר, אם אדם ישאל אותך דבר בתורה, אל תגמגם, don't stutter, אל תגיד, אני לא בטוח, ותאמר לו. אל תגמגם קודם, אחר כך לומר לו, אלא אמור לו מיד. תגיד לו מיד, כי אתה יודע את זה כל כך טוב, אתה יודע את זה בעל פה. שנאמר, ולומדים את זה גם כן מהפסוק במשלי, אמור לחוכמה אחותי את. תגיד לחוכמה, לחוכמת התורה, שאת אחותי. כאילו החוכמה הוא הסיבלינג, האחות שלי. אומר רש"י, שתהי בקי, בקי is an expert, שתהי בקי בה כאחותך שאסורה לך. זה לא רק שאתה קשור לתורה, related to התורה כמו אחות, אלא שאתה יודע את זה כל כך טוב, כמו שאתה יודע שאסור לך להתחתן עם האחות שלך. כל אחד יודע שאסור להתחתן עם האחות שלו, צריכים לדעת את כל התורה, כמו שיודעים שאסור להתחתן עם התורה. ואומר, וגם כן כתוב במשלי, קשרים על אצבעותיך, תקשור את התורה על האצבעות, כאילו תזכיר לעצמך מה צריכים לדעת בתורה, so it's like you tie something around your finger כדי ללמד לך את התורה, כתבים על לוח ליבך, תכתוב את זה על הלב שלך, תכתוב את זה כדי שתדע את זה טוב טוב. הגמרא ממשיכה בדף למד עמוד ב', all the way down here, around 15 lines from the top. תנו רבנן, ושמתם, איפה כתוב ושמתם? בקריאת שמע כתוב, ושמתם את דברי אלה על לבבכם. זה גם מדבר על תורה, הדברים של השם צריכים לשים על הלב. אבל כתוב ושמתם אותם. לומד את הברייתא, תנו רבנן, למדו הרבנים בברייתא, שם תם. It's a play on words, זה לא ממש שכתוב שם תם, אבל שם זה כמו תרופה, it's a certain medicine, תרופה, תם זאת אומרת שזה שלם, אוקיי? ושמתם, כי זה כמו שם תם, מה זאת אומרת? שנמשלה התורה כסם חיים. התורה זה משל, it's a way of reminding us, it's a parable לסם החיים, תרופה שעוזר לי לחיות. איך התורה עוזרת לי לחיות כמו medicine, כמו סם שעוזר לי לחיות? משל לאדם, זה המשל שנמשלה במילים שמתם, משל לאדם שהיכה את בנו. האבא היכה את בנו, מכה גדולה, and there was a wound, והניח לו רתיעה, הוא שם עליה רתיעה, זה bandage, על מכתו, ואמר לו, בני, כל זמן שהרתיעה זו
על מכתך, אם תמשיך ללבוש את הבנדג' הזה על המכה, אכול מה שענתך, שתי מה שענתך, ורחוץ בין הבחמים, בין בצונין, אתה יכול לעשות כל מה שאתה רוצה. אתה יכול לאכול ולשתות מה שאתה רוצה, אתה יכול להתקלח, תשאור, בין במים חמים, בין במים צוננים קרים, ואין אתה מתיירא, don't worry. ואם אתה מעבירה, אבל אם אתה מעביר, אם אתה מוריד את הרתיעה, את הבנדג', הרי היא מעלה נומי. זה יהיה לך בעיות במכה הזאת. Meaning it will get infected. Okay? ככה הקדוש ברוך הוא אמר לישראל, השם הוא כמו האבא שלנו. והוא אומר לבני ישראל, meaning אנחנו, בניי. או כמו האבא שלנו, בראתי יצר הרע, זה הנמשל. כל פעם שיש משל, זה סיפור שמלמד אותנו איך להבין דבר שקשה להבין. והדבר שקשה להבין זה הנמשל. It's the thing I'm trying to learn and understand. השם ברא בנו יצר הרע. זה כמו המכה שהיכה אותנו האבא. האבא הוא השם, והיצר הרע הוא המכה. ובראתי לו תורה, תבלין, בראתי לך תורה, שזה כמו התבלין, המדיסין, הסם, תם הזה, הסם השלם. התורה הוא כמו הסם למכה, והמכה הוא יצר הרע. זאת אומרת שהתורה מגן עלינו, it protects us מהיצר הרע. ואם אתם עוסקים בתורה, אם לומדים תורה ומבינים תורה, ועוסקים בו, you deal in תורה, אין אתם נמסרים בידו. You will always win over the יצר הרע. אתם לא תהיו נמסרים. You will not be given over ביד היצר הרע. אתם תנצחו. You'll win נגד היצר הרע. How do we know this? מהפסוקים בקין. לפני שקין הרג את הבל אחיו, הוא הביא קורבן, אנחנו יודעים. ואחרי שהביא קורבן, הבל הביא קורבן. והשם קיבל את מנחת הבל, וישע השם את אל הבל ואל מנחתו, אבל קין הוא לא קיבל. וקין כעס, ואיחר לקין מאוד, ויפלו פניו. ויאמר השם אל קין, למה חרה לך? למה אתה כועס? למה נפלו פניך? למה אתה נראה כועס? הפנים שלך כאילו עצובים, ונפלו כאילו הפנים נפלו. You look sad, you look angry. הלא אם תיטיב שאת, אם אתה תעשה טוב, אתה יכול לשאת, to carry את היצר הרע. ואם לא תיטיב, אם אל תעשה טוב, אם אתה לא עושה טוב, לפתח חטאת רובץ. היצר הרע הזה, this evil inclination, עומד לכבוש אותך, עומד לקפוץ עליך, עומד to attack you. It's going to ambush you. לפתח חטאת רובץ. החטא is waiting to jump you, ואליך תשוקה. We'll get back to that in a minute. But הלא, השם אומר, שנאמר, הלא אם תיטיב שאת. אם תעשה טוב, אתה יכול לשאת to carry את היצר הרע. ואם אין אתם עוסקים בתורה, אומר השם לנו, אם אנחנו לא עוסקים בתורה, אם אנחנו לא לומדים תורה, אם אנחנו לא לומדים מהתורה, אתם נמסרים בידו, היצר הרע תנצח עלינו, will win עלינו, שנאמר לפתח חטאת רובץ. החטא עומד לרבוץ, to jump you, as we just saw in the psukim. ולא עוד, אלא שכל מסעו ומתנו בך. Everything the Yetzer Hara does, his whole business, is becha, is about you, is about conquering you, but also about raising you up in a way that you can show off to everyone else. Shene'amar, ve'lecha teshukato. His yearning, the Yetzer Hara's desire, is you. מה זאת אומרת? היצר הרע רוצה אותך, היצר הרע רוצה שאתה תרגיש שאתה למעלה מכולם, שאתה תהיה show off, שאתה תהיה כזה כל כך מלא אגו, שאתה חושב שאתה יותר חשוב מאנשים אחרים. ולכן, כשאתה לא מקבל את מה שאתה רוצה, אתה כועס, וזה בדיוק מה שקין עשה. הוא כעס כי הוא חשב שהבל who alav, he's higher than him. And it's not true. Cain said, I'm the greatest. לכן זה היצר הרע, שרוצה שתמיד נרגיש שאנחנו יותר גדולים מאנשים אחרים. התורה עוזרת לנו, on the other hand,
להרגיש שאנחנו שווים לכולם. Every human being is equal. That's a basic principle in the Torah. We all have the same neshama, and we're all equal. We all have the same level regarding Hashem. Learning Torah humbles me, as opposed to not learning Torah makes me haughty, makes me full of myself. Ba'al ga'ava. I'm just so full of myself. וזה מה שלומדים, כשלומדים תורה, אני נעשה יותר ענב, ואני מבין שאני שווה לכולם, and I don't expect to be treated any differently from anyone else. וזה עוזר לנו להילחם נגד היצר הרע, because the יצר הרע's whole goal is to raise me up over everyone else. תנו רבנן קשה יצר הרע, שאפילו יוצרו קוראו רע. השם קורא ליצר הרע רע. But I explained in class, we explained in class, Shirapo is not only just evil. Ra is selfishness. Ra means you are just self-centered. You only think about yourself. כשאני רק חושב על עצמי, אני לא חושב על אנשים אחרים, והם לא חשובים בעיניי. And that is what a baby is. When a baby is born, he only thinks of himself. He doesn't think outside himself. He's not capable of thinking outside himself. All he does is cry when he's uncomfortable. He's hungry, he's wet, whatever, he wants to sleep, he cries. If we would continue to behave like that, we would be like a baby, but we would be pure Yetzer Hara, pure selfishness. Not evil, but it becomes evil when a mature person keeps acting that way and wakes up his parents because he's hungry in the middle of the night. That's evil. Because you should not be so self-centered. אמר רב יצחק, יצור של אדם מתחדש עליו בכל יום, היצר הרע תמיד רוצה לחדש עלינו, למצוא דרכים to trip us up, new things, תמיד דבר חדש. יצור של אדם מתגבר עליו בכל יום, it's always trying to conquer you. ומבקש המיתו, it's trying to kill you. Not literally kill you, but to push you to a place where you cannot possibly win against him, and you're just going to be so self-centered that you're not going to think of anyone else except for yourself. And that's going to cause your downfall. שנאמר, צופה רשע לצדיק ומבקש לעמיתו, ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אין יכול לו. אני צריך תמיד את עזרת השם. And we say this in the יהי רצון, every morning, שרוצים שהשם יעזור לנו נגד יצר הרע. We say this after ברכות השחר. תנא דברי רבי ישמעאל, בני, אם פגע בך מנוול בזה, משכהו לבית המקדש. מדרש, אם אתה רואה את היצר הרע שלך, תביא אותו לבית המדרש. פה יש לנו את היהי רצון שאומרים בבוקר, שתרגילנו בתורתך, שנלמד תורה, ותרחיקנו מיצר הרע. רוצים את עזרת השם, שנהיה רחוק מיצר הרע, ותדביקנו ביצר הטוב. וחופת יצרנו להסתלבט לך. force us להיות משועבדים לך. זאת אומרת שצריכים את עזרת השם כשאני רוצה להילחם נגד היצר הרע. I have less than 2 minutes. מצוות האב על הבן זה החלק השני של המשנה, שגם אנשים וגם נשים חייבים בזה. אוקיי? ולמדנו שיש 2 מצוות שהבן או הבת צריכים לעשות להורים, כבוד ומורא. ולמדנו שמורא זה לא פחד, פחד is fear, מורא זה יותר אור. זה אותו הרגשה דומה לפחד, אבל זה בגלל כבוד שיש לי. ולמדנו שההבדל בין מורא וכיבוד זה שמורא זה מה שאני לא עושה, אני לא עומד במקומו, לא יושב במקומו, לא סותר את דבריו, I don't contradict them, ולא מכריעו, I don't even decide their arguments, כי זה גם כן לא כבוד. וכיבוד is not what we would call respect, but יותר שירות, או אני עוזר להורים, I service them, אני נותן להם אוכל, משקה, בגדים, ומוציא ומכניס, עוזר להם להיכנס ולצאת. למדנו גם כן את הספר החינוך, הספר על כל המצוות, מצווה למ"ג, שאומר ששורש המצווה, הסיבה של המצווה, זה הכרת הטוב. ואם אני מכיר בטוב ההורים שהביאו אותי לעולם, ולא רק הביאו אותי לעולם, אלא הם עזרו לי כל הזמן, הם נתנו לי כל כך הרבה דברים,
כל הזמן גם יגעו, עבדו קשה, כמה יגיעות בקטנותו, as long as we're children, ובביתם אנחנו תמיד מקבלים מהם, ולכן צריכים להכיר, to recognize, שההורים שלנו עשו לנו טוב, וזה אחד מהמצוות הכי חשובות, כי זה מלמד אותנו הכרת הטוב, ומזה נבוא להכיר בטוב השם, שגם כן הביאו אותנו לעולם, ותמיד עוזר לנו.